בצלאל איתנו, אחרי חוויה לא פשוטה, מתברר ממה שהספיקה לספר לי, הצפייה היום ב-47 דקות שלא נועדו לכאן, נועדו לעיתונאים בחול, אפילו ביידן צפה בחלק מהדקות. כל מה שאת מסוגלת, יכולה ורוצה לספר לנו. צריך להסביר, אנחנו מדברים על סרט, כמה שזה נראה מושל, סרט של ה-7 באוקטובר, השעות הראשונות. מה שלמעשה דובר צה"ל עשה במהלך שבועיים, הוא אסף את מצלמות הגוף שנתפסו על המחבלים שנהרגו ואלה שנשבו. הוא לוקח מצלמות אבטחה שיש בבתים, בקיבוצים, בסדרות, מצלמות תנועה, כל דבר שצילם את השעות הראשונות של השבת השחורה, כולל סלולרים של אנשים, ומרכיב מזה פרקים שונים במתקפה הזאת. וצריך אולי להגיד, דובר צה"ל לא עושה את החיים קלים. הוא לא מצנזר, הוא לא מטשטש, הכל גלם אמיתי, כפי שנלקח מהמצלמות, לא נגעו, לא מטשטשים את הפנים. וחלק מהדברים ראינו עם טשטוש או במידות קטנות. כשאתה מקבל את זה בריכוז הזה, ב-47 דקות, שהחדר שבו זה מוקרן, אנשים שותקים חוץ מהתנשפויות קשות, אתה מבין בדיוק כמה זה קשה, וכמה לא ברור עדיין מה היה שם, וזה מזעזע. היו רגעים שאת לא רוצה לדבר אליהם, אבל תני לי רגע אחד שאפשר גם לתווך אותו לקהל שלנו. סיפור שאני חייבת להגיד שאני לא הכרתי עד היום, קיבוץ בארי. זו סיטואציה קשה כי היא פשוט מצולמת מהמון זוויות. אבא, לא, בארי, אני חושבת. אבא עם 2 ילדים, נתיב העשרה, יכול להיות שנתיב העשרה. הוא ממשך מחבלים אצלו בבית, הוא תופס 2 ילדים קטנים, את הקטן ביניהם הוא מחזיק ביד, הוא יוצא איתם דרך המטבח לאזור ממוגן, ולהערכתי הוא לא ראה ש2 מחבלים נמצאים בחצר. איכשהו נכנס לאזור הממוגן, כשהוא מחוץ לביתו, אחד המחבלים פשוט משליך רימון לבפנים, כשזה הכל בשברירים של שניות. אבא מבין מה יקרה אם הרימון הזה יתפוצץ עליו על ילדיו בתוך שטח סגור. אבא פשוט הודף כנראה את הרימון וקופץ עליו, ופשוט מתפוצץ לעיני הילדים. 2 הבנים יוצאים אחר כך מתיעוד ממצלמה אחרת, מגועלים בדם, ילדים קטנים, צועקים, ויש פתאום כל המצלמות האלה, צועקים אבא, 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 ו2 המחבלים יושבים שם, איתם בחצר, אני לא מתנצלת אם אני מתרגשת, אבל מובילים אותם חזרה לתוך הבית, הם מושיבים אותם באיזושהי פינה, והילדים פשוט צועקים, כי המצלמה בתוך הבית היא עם קול, הם צועקים והם צועקים איפה אמא. הבן הגדול שמבין יותר אומר, אני רוצה למות, אני רוצה, למה לא מתתי אבא מת? אני לא רציתי למות ככה, אבל אני לא רוצה לחיות. ואז אחד המחבלים נכנס וצועק להם מים, אני מודה שברגעים האלה כבר לא יכולתי לראות. הוא פותח את המקרר של הבית, והמחבל עם 2 ילדים מגועלים, לוקח לעצמו קולה. האח הגדול פתאום מסתכל, והוא רואה שאחיו הקטן פצוע בעין. הוא אומר לו, אתה רואה? הילד הקטן אני רואה בעין אחת. הוא קם אליו, כשהמחבל לידו עושה לו ככה, לראות אם הילד רואה. הוא אומר לו, אני לא רואה. אני מודה, אני בשלב הזה הפסקתי לראות, בדיעבד הבנתי שהם הצליחו לברוח. 2 ילדים הצליחו לברוח, הם בחיים. אמא שלהם מגיעה אחר כך מתועדת ממצלמה בחצר, גוררים אותה פשוט כשהיא רואה את בעלה. אני אומרת, יש שם סיטואציות, אני רוצה רק להגיד רק מילה אחת, אני חושבת שצריך להיות דיון אמיתי במדינת ישראל, שלא יהיה רק עדות של צפייה, איך משחררים את החומרים האלה, כדי שהעולם יבין. יש אגב עשרות שעות של חומרים. יש, כן. הם כל הזמן אמרו לנו שהסרט הזה הולך ומתעדכן, והמודיעין משחרר עוד חומרים. יש עוד דברים שישב... יש רצון של עיתונאים זרים לקבל ולהקרין. לחץ גדול ויש מאבק. שנייה, עמית. אני ראיתי את הסרט, זאת, הסצנה הזאת, זה סצנה מסרט שואה, רק בעברית וב-HD, ודוקומנטרי. ויצאתי משם עם מחשבה שמצד אחד חייבים להראות את זה שכל העולם יראה, ומצד שני, שילך העולם לעזאזל. כי אחרי שאנחנו רואים את זה כישראלים, אם מישהו צריך דבר להשתכנע, אז הוא לא בן אדם, הוא פשוט לא בן אדם. ואת הרוע הזה, המוחלט, שהולך למקרר ושותה קולה, בזמן שילד בן 12, שאיבד עכשיו את אבא שלו, בא ומנסה לטפל בעין של אח שלו, נורא. שלא נדע, אני מבין קרן שבסוף אחד העיתונאים שאל שם, יש אלוהים? כן, שאלנו, זה לא שאלות בסיום. טוב, אנחנו נאלצים לסיים, נזכיר שהערב